בושה, אתם בוגדים, אתם בוגדים באחים שלכם, ואין מה להגיד, תתביישו. הכיבוש הטרור, שופטי רוצה יעזור. אני מוכן לשלם מחיר של לשבת כמה חודשים בכלא. בתור המחיר שאני מוכן לשלם על המעשה של אי ציות אזרחי נגד הכיבוש. אני חושב שאנחנו הגענו בישראל למצב שלחלוטין מצדיק אי ציות אזרחי. ישראל במדיניות שלה, בגדה המערבית וברצועת עזה, חצתה את כל הקווים האדומים תחת כל משטר. אני חושב, מאמין שאנחנו צריכים שלנו קווים אדומים שמעבר אליהם לא נהיה מוכנים יותר לשתף פעולה עם המשטר, במיוחד שהמשטר בישראל כבר 50 שנה הוא למעשה משטר לא דמוקרטי ששולט במיליוני אנשים שלא זוכים להיות חלק מתהליך קבלת ההחלטות לגביהם. בשנתיים האחרונות יצא ללמוד עם תלמידים גם מהרשות הפלסטינית וגם מעזה, ונחשפתי לזה שהתמונה מעובדת משני הצדדים. המידע שהם מקבלים הוא מאוד מאוד רחוק מהמציאות, אבל גם המידע שאנחנו מקבלים הוא מאוד רחוק. ואני חושבת שאין דיאלוג, לא בתוך החברה שלנו ולא בתוך החברה שלהם, וזו הנקודה שאנחנו צריכים לדבר עליה. כל הקונספציה שכולנו נותנים תרומה לחברה היא קונספציה מאוד חד צדדית. כי מי שמתגייס היום זה שני שליש מיהודים בגיל גיוס. במקום להסתכל על החברה כיהודים נגד ערבים, להסתכל על החברה ככל האנשים שחיים בין הים לירדן, אתה רואה שחיים כאן 13 מיליון אנשים ובערך שליש מהם מתגייסים כל שנה בשביל לשמר את המצב הלא שוויוני שאומר שמדינת ישראל שולטת ב-13 מיליון אנשים למרות שרק 8 מיליון מהם זוכים לזכות בחירה. אז בעיניי זה לא תרומה לחברה, זה תרומה לקבוצה הפריבילגית שלך ששולטת בין הים לנהר. אני מאוד רוצה לעשות שירות לאומי, כי אני מאמינה שתרומה המדינה יכולה להיות בדרכים שונות, והמסגרת הצבאית לא תואמת את הערכים שלי, לא תואמת את האמונה שלי של איך שהחברה הישראלית צריכה להיראות, ואני חושבת ששירות לאומי הוא משמעותי יותר במה שאני יכולה להביא דרכו, ואני מבינה שיש אחרים שיכולים לתרום יותר דרך הצבא, ואני יכולה לתרום יותר דרך השירות לאומי, ואני רוצה לעשות את זה. זה ממש מוזר לי לבוא ולדבר, לפני רגע הייתי בצד שלכם, ועכשיו אני פה ומדבר אליכם. אני ממש ממש גאה בכם, כאילו בימים כאלו ממש קשה לעשות את המעשה הזה. נראה לי באמת שאת המעשה כבר עשיתם, שלא תשכחו להקשיב ולשוחח גם עם אחרים. להיות צודק לבד זה בעיה. חושבת שאתם הלכתם עם האמת שלכם, שזה מאוד חשוב, ויש צריך להקשיב ולראות ולשוחח עם האמיתות האחרות. זה אולי יכול לעשות את הטרנספורמציה הלאה.